What the hell היא? קפוא פה. בואו get on ready with me עם קילס אחרי ההופעה של עופר ניסים. היה מטורף. היה אחד הכיפים. האמת שלא ידעתי למה לצפות כי זה היה פעם ראשונה שלי. שמעתי שזו הופעה, אבל בכלל תקשיבו, זה היה פשוט מסיבה עם כל הפארק הירקון. רות הנססים, זה היה הכל בעמדה שם. הולכת עכשיו להוריד את האיפול עם הסבון קלנדולה של קילס. I'm a be back. טוב, התקלחתי, אבל obviously, למה שאני סתם משטף פנים? התקלחתי, זהו, אני נקייה, גם סידרתי את החדר. זה לא מובן מאליו. שטפתי פנים ועכשיו בוא נעשה סקינקר ולישון! עכשיו אני משתמשת בטונר של קלנדולה, ככה אני מנקה את הפנים. אפשר דקה דומייה לאיך שהאור שלי נראה. זה צלקות. לפני כמה חודשים הייתי במצב ממש גרוע עם הפנים שלי, מלא חדשקונים, הראיתי לכם את זה בכמה סרטונים. דיברתי על החדשקונים שלי, בגלל שאני מתמידה עם הסקינקר והולכת לקוסמטיקאית כמו שצריך, ממש השתפר לי הפנים. כשאני אומרת מתמידה, אני מתמידה. לא משנה כמה אני עייפה. אני בחיים לא הולכת לישון עם איפור. פעם הייתי נרדמת עם איפור. איכס, מה את עושה אישה? כשאתם מתמידים, רואים תוצאות. תודו לעצמכם. עכשיו השתמשתי בקרם לחוץ של קילס, you already know. וקרם עיניים של קילס של האבוקדו, כמובן. אחד הנעימים. ונעשה מוצר חדש, Ultra Facial Barrier Balm. קראתי את ההוראות, צריכים פשוט למרוח את זה ככה על הפנים. אומייגאד, זה פשוט אמור לתת מלא לחות. למה אני נשמע צרודה? Bro, the hell? אני כרגע בן אדם עם הכי הרבה לחות על הפנים בהיסטוריה. Anyways, that's it, y'all. תלכו לעופר ניסים, שנה הבאה. אני אהיה שם. בדוק.